רוצים ללכת לרייד המיוחד? הזוהר הסגול? בואו נעשה את זה, חבר'ה. אני אקח אחד אחר, אבל מה? אוקיי, יש לנו שלוש במרחק שלנו בקו הישר. תגידו לי 1, 2, 3, ולפי זה אני אדע לאיזה ללכת. 1 זה הכי קרוב, 3 זה הכי רחוק. 2, אוקיי, יש לנו רוב. בוא נלך ל-2. מה שאתם רוצים. שמע, זה סוג אדמה? אני לא צריך סוג אדמה, יש לי פלפל. אני לא צריך סוג אדמה. הכל בסדר, בוא נתפוס אותו. לא חושב שהיה משהו יותר טוב באחרים, אפשר ללכת לבדוק? אנחנו נבדוק את זה, כן. אני רוצה לראות מה היה באחרים. אנחנו נבדוק בשביל הספורט מה היה באחרים. קוסמיק פאוור 240 ביצים לפונית, אתה לא רע בכלל. שמע, כל הכבוד לך, באמת, איזה כיף. תתחדש. אנחנו ב-500 ביצים. אני עוד לא יודע אם נמשיך ביום חמישי. לא כדאי, כי אחרי המכון של אשת אתה תחזור לרידים האלה, אתה צודק ב-1000%. כן, אתם אוהבים קוסמיק פאוור. זה לא היה וואן שוט, זה היה ממש שרתי לה קצת, ואחד אחר נתן את המכה האחרונה. וואן שופ נתנו לפידוב, אבל פידוב מת בקרב, הוא היה חייל אמיץ. תפסנו את עוד ראייתה כשאף אחד מהפוקימונים שלי לא יכול ללמוד. אוקיי, כנראה לא נשתמש בה לעולם. היא ארנבת, אני אקרא לה לולה. והיא תישאר בתוך ה... כרגע הבעיה היחידה שלי זה הטייפינג של הפוקימונים. טוב, אנחנו נגד מריני. אוי, תיזהר עם הפיקה של הרוצח קטן. כן. בוא נראה מה אנחנו נעשה מולו. איזי. איזי. אוקיי, סקרייגי. אגב, תפסנו גם סקרייגי ואני מתלבט אם להחליף אותו בפנדה, אבל פנדה כרגע יש לה התקפות יותר טובות. אבל מורפיקו לא יכול לחשמל אותי שאני עם פימפל. אז אולי אסטרטגיה טובה זה להשאיר את פימפל מול מורפיקו.
אני גראונד טייפ, אין מצב שהוא יחשמל אותי. בוא נעשה מאצ'ו. הוא עושה בית. אוקיי, אוקיי, סביל, סביל. אני מאוד אוהב את מורפיקו. אחלה פוקימון, אני ארפא את עצמי, אני לא רוצה לקחת סיכון. אני לא מסכן את פימפל. אוקיי, השתמשה גם בפושן. בוא נעשה עוד מאצ'אט. אין בעיה, פייק, הכל טוב אחי. איזי, מורפיקו מן. פימפל פשוט שובר לכולם את הפעמים. גוען לבל 30. סוויט סנטר, לא צריך. מה אתה רוצה? מאמנת דארק פוקימון היא הכי אג'ית בעולם. וואו וואו וואו, שכחתי מזה. מה קורה כאן? כאן אני יכול לשמור את הפוקימון שאני תופס? זה כמו ראוט. בוא נעשה את זה פייר, נחליט על צד, ומה שיש בצד הזה אני אתפוס. הלוואי וזה יהיה וולפיקס, אבל גם אם זה לא, אני אלך שמאלה, ומה שזה יהיה, זה יהיה. יש! אני מקווה שזה יצא ליטוויק. ליטוויק היה יכול להיות מצוין, פשוט מאוד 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 אוהב את וולפיקס. הוא לא יהרוג אותו כי אני אהרוג את החבר שלנו. איזי. ווילו וויספ. אני פשוט אזרוק עליו פה כדורים. הוא הוציא גם גרולי. טוב, בוא נערוב לו את כל הפוקימונים. קונפיוז רי, אוקיי. את האמת של ליטוויק יכול להיות פוקימון מצוין לקבוצה שלנו. טוב, נראה שגרידבול זה הבחירה הכי טובה שלנו. למי אני מוציא מהפרטי? את אחד החלקים. אני די לא רוצה להוציא את פנטה כי הוא סייקיק. כשאני חושב על זה בתכלס יש לי את לייטנינג, אז נראה לי שאני אוציא את וולטה. זה מה שההיגיון אומר. אני אקרא לה קורמה. כינה אותו. בוולדיריה. פלוס בספיד, לא רע בכלל. אינסינרייט, ספייט, קונפיוז ריי, ווילו וויס. אוקיי.
המכון השלישי. קדימה. ויגן ביט, תודה רבה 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 על הפולו. בואו נעשה את זה. זה הניצחון שיהיה בשבילך. איך הוא מדלג? עכשיו צריך לציין שיש לנו אחלה של קבוצה. אחלה של קבוצה. יאללה, קדימה. Nine days. אוקיי, עלינו ברמה. פוקימונים שלו כבר הרבה יותר חזקים מפוקימונים שאחרים היו מוציאים נגדי. אני לא חושב שאני אעשה דיינמקס על ההתחלה. בעצם הדיינמקס זה שלוש תורות. בתכלס, אני כן יכול להוריד אותו... אני כן יכול להוריד אותו במקס גייזר אחד. מעשרים דמג'. כן, זה יהרוג אותו. זה יהרוג אותו, ואת קולוסל אני בטוח יצליח להרוג, כי זה מוריד לו כפול ארבע. בואו נקווה שלא נצטער על זה. התחמקתי לו. איזי. יש לו קולוסל, חשבתי ארקינאין, אני חושב שיש לו ארקינאין וקולוסל. האייס שלו זה קולוסל בטוח. האייס שלו זה קולוסל בטוח. זה נראה לי הצורה השנייה. קאורקל? קורקל? אפרו, אוקיי. לא, בוא נחליף את זה בינו. האייס שלו זה סנטה סקוטש ג'ימאקס. נכון, אתה צודק. לא יודע למה הייתי בטוח שהאייס שלו זה... נראה לי שזה בקרב השני נגדו. אם יש לי סוויפטסים... כן. מהמם. פוקמון מהמם. פימפל, תפסיק להתעלל בכולם. שלוט בעצמך. תשלוט בעצמך. אגב חבר'ה, מי שפספס את הפרקים הקודמים, הם מופיעים עכשיו ביוטיוב. מחר יעלה הפרק השני, בבוקר, מחר בבוקר. אני אמשיך לערוך את מה שקורה עכשיו, זה יהיה פתח. לייטנינג שלנו מתפתחת.
אני חייב להגיד שזה היה הקרב הכי קל מבין השלושה שהיה לנו כרגע עם המכונים. מה שכן, אנחנו נחזור עכשיו לווילד אריה לתפוס עוד, אנחנו נחליט על עוד... בוא נעשה עוד רייד. בואו נקווה ש... שיצא לנו איזה פוקימון מגניב. מוכנים? עוד באג, פרי טייפ אין לנו. בואו נתפוס אותו. בעיקרון היא יכולה להחליף את פנטה, אבל אני לא באמת רוצה להחליף את פנטה. קיוטיפליי זה פרי עם... באג. מעדיף סייקיק עם באג כרגע. הוא עושה דיינמקס לקורמה. תנו לי בן אדם אחד בעולם הזה שמסתכל על וולפיקס או על ניינטנס ואומר אני לא אוהב, זה לא אני. זה לא הטעם שלי. וואו. אני אפילו לא צריך לתקוף. היא גם לא כזו טובה בתור פרי. כן, הכל טוב. אני חושב שקיבלנו אחלה של באג טייפ בהתחלה. היה לנו הרבה מאוד מזל. אבל היא ללא ספק, יכול להיות שנשתמש ביותר מאוחר במקרה וימות לנו פוקימונים. כרגע אני לא רואה אותנו משתמשים בה. גם אם עם פנטה ימות יש לנו את וייקבולט. דזלינגלי. הלוואי ואחד מהפוקימונים שלי יכול ללמוד את זה. אנחנו נקרא לה... נקרא לה הארט. בוא נראה את הסאמרי שלה בכל מקרה. שלא, זה זכר. כן, הוא כמו סופורט כזה. יותר מאשר פוקימון... פחות מה שאנחנו צריכים בנוזלוק, אבל לא נורא, זה לפחות יכלו להיות דברים הרבה יותר גבוהים. אוי, סיליקובר, איזה פוקימון מגניב, אימנתי אותו בשמירה הראשונה שלי. מקרה אורך חזר לך מצב רוח. חשבתי שהתבאסת שבד הפיל אותך. סופר אפקטיב, לא? הוא התחמק. לא מכבד. גומר רמה 31. הוא לבל 30, אני צריך להיזהר. שזה יש לנו את פנדה, שתוריד לו כפול ארבע.
בהנחה ולא ירצח אותי. נייטס לשום מי גאד. אוקיי. אה, זה היה קריט. טוב, זה אומר שאני אשרוד עוד אחד כזה. יואו. אוי מי גאד. זה היה קרוב. זה היה קרוב, חבר'ה. אני לא יודע אם פיפל שלי... אוקיי, הוא יכול לשרוד את זה. בוא נעשה... תקפי אותי פעמיים. פעמיים זה מספיק. פעמיים זה מספיק. אני כמעט לא עושה לה דמג'. בוא נוציא את גואן. אני צריך לחפה את הפוקימון נפגע כזה. בוא נעשה, הוריד לי דמג'. וואו. דבר שבו קבוצה שהרוב לא עושים. בסדר, אז לא נעשה. אז מבחינתי הפיתוגרפי הזה הוא לא באמת שלנו. בואו נרפא את הפוקימונים שלנו. או שאופי יעשה לי טובה. אוקיי, אחריה אנחנו הולכים לתפוס פוקימון בשיחים. עשה לי דנוק לפרי, עשה לי האסיד. מטרונום, פשוט עשה את קפת עשר. פולס ווייל. בסדר גמור. בוא נעשה באם מבין, זה כנראה יועיל יותר. או שתהיה סופר טנקי. גרול, אוקיי. בוא נמשיך עם האסיד, זה יוריד יותר. עופר היא מתה. אוקיי, ויוצא קלפייבל עכשיו, זה קצת יותר מפחיד. בוא נעשה מאצ'ר, שהיא לא תפגע לי בפוקימונים. מוריד ספד. ספייקס. אוקיי.
Last Burn? בסדר, קפאתי, זה לא הוריד הרבה. My God. קצת מפחידה אותי. בוא נוציא את גואן. הרשמו שזה מותר. טוב, אנחנו נחשוב על זה. מטרונומו, רק לא התקפת אש. נובל רור. טוב, הוריד לי את הספיישל אטאק ואת האטאק הרגיל, זה בסדר גמור, ניצחנו את קרפייבל. תארו לכם שהוא היה נותן לי בלסט ברן על אייביזור. אוקיי, כולם עלו רמה. כולם עלו רמה. חבר'ה, הרגע שכולנו חיכינו לא הגיע. יש לנו וינזור. שייני וינזור. סטארט גואן שלנו. רוצה ללמוד פטל בליזרד? בוא נלמד אותו פטל בליזרד. אני אוריד את הטייק דאון, אני לא רואה את עצמי להשתמש לטייק דאון. אני ממש רוצה איזה סלאג' בום או סלאג' וייב. בואו נתפתח לגוקו. לצערנו זה לא מה שקורה. בואו נרמץ עלינו. הנה זה בא, האנקאונטר הבא.